תודה נאדר, שלום לכולם. זה ממש לא פייר שזה המקום היחידי בארץ שיש בו שלושה שלטים ואין בהם שלט, בלי אחמד טיבי אין ממשלה לגנץ. כאשר מדברים על מדינת כל עריה, צריך להגדיר מה זה עיר. עיר במובן של תל אביב, או עיר במובן של טייבה או בית שאן. יש אפיון לעיר גדולה, ויש אפיון לעיר בינונית וקטנה. רוב הערים בחברה הערבית הם ערים בינוני קטן, והצורך הוא משאבים בהתאם, והכרה בייחודיות, בייחוד התרבותי והתכנוני של הערים האלה. אני אתחיל במה שאין. מה שאין, שמזה שנים רבות אנחנו מעלים דרישה להקים עיר ערבית חדשה. מאז 48 עד היום לא הוקם במשולש ובגליל אף עיר ערבית. ברהט זה לא בדיוק עיר שניתנה לה המשאבים הדרושים. ועיר במובן הזה הוא לא רק מקום לפתרון בעיות של שיכון, אלא מקום של חדשנות, קרינה תרבותית, ומה שמגיע לחברה היהודית בהקשר זה, מגיע גם לחברה הערבית. במקום חריש, לדעתי, שהוקמה על אדמות של אזרחים ערבים שהופקעו, אפשר להקים יישוב ערבי. עדיין יש מקומות ויש קרקעות מדינה שאפשר להקים עליהם יישובים ערבים שפותרים בעיקר את מצוקת השיכון. יש ערים כמו קלנסווה למשל שכמעט ואין בהם קרקע מדינה, ולכן יש מצוקה של בנייה, והם נאלצים בגלל היעדר תכנון מפורט ומאושר שמתאים לצרכים של העיר קלנסווה לבנות ללא היתר. הם רוצים תכנון. אני אומר בשם הרשימה המשותפת, בשם כלל הציבור, אנחנו רוצים יישובים עם תכנון. לא רוצים לבנות בנייה ללא רישיון, אבל הזכות לקורת גג היא זכות יסוד והיא כורח שעולה לעתים על דברים אחרים. ואז במקום להעדיף את התכנון ולאחר מכן את האכיפה, באים עם המקל לפני הגזר. הגזר הוא התכנון, וצריך מספר שנים טובות כדי לתכנן ואחר כך אכיפה. בא חוק קבינט, תיקון 116, ועשה ההפך. אין תכנון מלא של היישובים הערבים, והלכו מיד כדי לפתור בעיה רבת שנים, יש עשרות אלפי בתים ללא היתר, והתחילו להכביד את היד באמצעות התקנות האלה החדשות, שהן תקנות דרקוניות. של גם החלטות מנהליות שחלקם אי אפשר להרער, עם כנסות של מאות אלפי שקלים, קריסה כלכלית של משפחות. אנחנו אומרים, ואת זה אמרנו גם למר ארץ קמיניץ וגם בוועדה, שצריך, אנחנו רוצים תכנון ואחר כך אכיפה. לא יעלה על הדעת למשל שרוב האכיפה היא ביישובים הערביים. יגיד מישהו, טוב, רוב עבירות הבנייה הם אצלכם. יש עבירות בנייה גם ביישובים יהודיים, וחוק קמיניץ שאנחנו רוצים לבטל אותו או באופן זמני להקפיא אותו, כפי שעשינו בוועדת הכספים, יש הליך. הדבר המבשר טובות לגבי הקפאתו בעתיד של החוק הזה, שגם יהודים נפגעים מהחוק הזה.
אם רק ערבים היו נפגעים, ממנו היה קשה יותר ללכת בכיוון של הקפאה. עכשיו, גם באופן כללי, אני אפרט, הליכוד בעד שינוי החוק, אבל, ואתמול הם פרסמו, לכוון רק לשנות את החוק כדי לא לפגוע בחקלאים יהודים, ואז הם חתמו הסכם לפני בחירות עם צומת, כדי לזכות בתמיכתה. כחול לבן הוציאה לפני יומיים פוסטרים שהיא הולכת על הקפאה של חוק קמיניץ. עבודה מרץ, הקפאה, ישראל ביתנו, הקפאה, שבה משותפת, הקפאה. כך שיש בכנסת הנוכחית רוב להקפאתו של חוק קמיניץ. אני מקווה שבקרוב תתקיים ישיבה לפני הבחירות של ועדת הכספים שתמליץ על הקפאתו לאחר הבחירות. ולפי ההרכבים נראה שיש סיכוי לכך. כאשר מדברים גם על מדדים, יש המדד של האשכול, אשכול 1, אשכול 2, אשכול 3, שם נמצאים רוב היישובים הערביים. אבל לפעמים כאשר יישוב עולה בהגדרה של לשכה מרכזית לסטטיסטיקה ליישוב 4 למשל, או 3, הוא נפגע, והוא מעדיף להישאר יישוב 2 או 3, כי גם ההכנסות וגם המענקים ממשרד הפנים פוחתים. ראה את היישוב טירה במשולש, הייתי בעיר, הייתי שם לאחרונה, וראש העיר מאמון עבד אלהי הראה לי שיש ירידה דרסטית במענקי האיזון, כי האשכול שלהם עלה בהגדרה, ותושבי טירה לא הרגישו את השינוי הזה באשכול, לא הרגישו שינוי איכותי, אבל יש ירידה במענקי האיזון שמאיימת להביא לפגיעה קשה בתקציב העירייה. אנחנו גם מדברים על הצורך למצוא פתרון לזוגות צעירים. אגב, זה נושא שהוא כלל ארצי, גם יהודים, גם ערבים. והחובה הזאת מוטלת על כלל המפלגות, בעיקר אלה שנמצאים בשלטון כבר שנים רבות. יש מצוקה של דיור, בחברה הערבית המצוקה קשה יותר. אגב, תמיד כאשר אומרים למה יש מצוקה, אומרים למה הערבים לא בונים לגובה. מעניין למה לא שואלים למשל את המושבים, את הקיבוצים, למה לא בונים לגובה. למרות שלאחרונה יש בנייה לגובה בהחלטה מרצון, לא כפייה. טייבה ביישוב שלי ראיתי כמה בניינים, 7-8 קומות או יותר. ובנצרת, עיר ערבית, יש בנייה לגובה. כך ש אי הבנייה לגובה היא לא משהו תרבותי, אלא משהו אורבני, יישוב כפרי. זאת ההוויה של הבנייה, והיא בנייה לרוחב, וזאת זכות. אי אפשר לבטא את הזכות הזאת ולכפות אורח חיים אחר. מי שרוצה לגור ביישוב אחר, יעבור ליישוב אחר עם אורח חיים אחר. עכשיו אני אדבר על עוד נקודה. בגלל המצוקה של השיכון, של זוגות צעירים, של אדמות והאיום, בעיקר חוק קמיניץ, הביא למעבר יותר של זוגות צעירים ערבים לערים יהודיות או ערים מעורבות ליד. יש נדידה של משפחות לעבר חיפה, כרמיאל, חריש ולד, וזה דבר טבעי. אני לא רואה בזה שום דבר רע, אבל אני רוצה לפתח את היישובים הקיימים, גם להקים יישובים חדשים, אבל גם להרחיב יישובים קיימים על ידי אלפי יחידות דיור, ויש הליכים כאלה כרגע באמצעות הוותמ"ל במשרד האוצר, עליהם אחראי זאב בלסקי, שעושה עבודה טובה בהקשר זה. אי אפשר לדבר על תכנון ערים ויישובים ערבים, בלי לדבר על כפרים לא מוכרים בנגב,
עשרות אלפי אזרחים חיים ביישובים שלא מוכרים. מה הפירוש לא מוכרים? לא מוכרים סימן שאין להם שירותים, בתי ספר, כבישים, מרפאות, חשמל, מים, ולכן הם נודדים קילומטרים רבים כדי להגיע לבית ספר או למרפאה. אפילו בבחירות הם נאלצים לנדוד ממקום מושבם עשרות קילומטרים כדי להגיע אל הקלפי. מבחינת פרקטיקה דמוקרטית זה בעייתי ביותר, כי צריך לאפשר לכל אדם להצביע במקום מגוריו. אני חוזר ואומר, נמשיך להיאבק בחוק קמיניץ שפוגע גם ביישובים הערבים, גם ביישובים הערבים הדרוזים, גם בחקלאים היהודים, ויש אינטרס משותף של המפלגות והסיעות שהזכרתי אותם כדי להביא ולו בשלב ראשון להקפאתו, ללכת על תכנון ארוך שנים, ורק לאחר מכן להביא לאכיפה המקל והגזר, כמו שאמרתי. ואני חוזר ואומר, הערבים לא בונים ללא היתר כי זה נטייה גנטית. נבדקנו, אין נטייה כזאת. אבל הממשלה מכבידה את ידה במקומות האלה, לא תכננה לאורך שנים, והם נאלצים לבנות בגלל ברירת המחדל. אנחנו רוצים לבטל ברירת המחדל הזאת על ידי בנייה, גם בהיתר, אבל גם בתכנון, והרחבת היישובים הערבים, הוספת שטחים לתחומי היישובים האלה, והקמת יישובים ערביים חדשים, תוך הכרה בשוני. צריך שוויון והוגנות בתכנון ובחלוקת התקציבים. לגבי צדק חלוקתי, כבר התייחסנו לכך בעבר. תודה רבה לכולם.